טוב, אשרינו שאנחנו זוכים ביום השלג ללמוד תורה. הרב בן ציון אבא שאול אמר לתלמידים שלו, צודק, אין מה לעשות חוץ מללמוד תורה. אשריכם, אשרי חלקכם, אשרינו ואשרי חלקנו שבאים לשבת שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אז אנחנו נראה בעזרת השם היום קצת פירושים על המגילה. ברוך השם ובסייעתא דשמיא שאנחנו כבר מתקרבים בצעדי ענק לחג פורים, והלילה בעזרת השם זה ליל זין באדר, ליל הלידה וליל ההסתלקות של משה רבנו רעיה מהמנה עליו השלום. אמנם התאריך היחיד של פטירה שנכתב בתורה זה על אהרון הכהן, אבל רבותינו בגמרא התייחסו לזה בכמה וכמה מקומות בקידושין דף למד ח' ועוד, שתאריך של משה רבנו גם נולד וגם נפטר בזין באדר. ואם נעשה חשבון, כותב הרמ"א מפאנו, מה היום השמיני ללידתו של משה רבנו? יום פורים י"ד דפרזים. אומר הרמ"א מפאנו, דע לך שכוחו של משה רבנו הכניע את המן הרשע. וגם בסיפור המגילה המרתק מאוד מה שהמדרש כותב במדרש רבה באסתר, שכשרץ אליהו הנביא זכור לטוב לאבות הקדושים ואמר להם קומו ובקשו רחמים על עם ישראל, לא עזר שום דבר. רץ בסוף, אומר המדרש, לעמרם, למשה רבנו, אמר לו, בן עמרם, בן עמרם, איפה אתה? אתה עמדת על עם ישראל בתפילה, איפה עכשיו? נעלמת. אמר לו, שו אדם, מה קרה עכשיו? מה באת אליי? אמר לו, באתי אליך להגיד שהעם ישראל נמצא במצב של סכנת חיים, תעמוד עכשיו בתפילה לעם ישראל. אמר לו, טוב, איך כתוב? מה נחתם שם? דם או טית? אמר לו, נחתם בטית. אמר לו, אם נחתם בטית אפשר הכל להיות, הכל בסדר. אמר לו, אבל בשביל זה צריך שיהיה שניים מתפללים, אחד יעמוד בתפילה מלמעלה, זה משה רבנו רעיה מהמנה, והשני יעמוד כאן בעולם הזה, זה מרדכי יהודי, וככה ביחד נביא את הגאולה. כותב בספר קיצור האלשיך הקדוש, לכן תקנו לנו מצוות מתנות לאביונים. למה שני אביונים? משלוח מנות, שתי מנות לבן אדם אחד יצאת ידי חובה. אבל במתנות לאביונים תיתן מתנה אחת לכל אביון, למה לשני אביונים? אומר, דע, אחד לכבוד הנשמה של משה רבנו שעמד על עם ישראל, השני לכבוד מרדכי יהודי. לא בחינם תקנו לנו לתת לשני אביונים. למה? לכבוד אותם הנשמות האלה, נשמת משה רבנו רעיה מהמנה שבא לעזור לנו לגאולה, לגאול עם ישראל. כמה פעמים כתוב בספר הזוהר הקדוש וגם בתיקונים על הפסוק בספר קהלת, מה שהיה הוא שיהיה, ראשי תיבות משה, שהוא גואלן של ישראל כגואל ראשון, כך גואל אחרון. ואי לכך, כל מה שאנחנו קוראים בסיפור המגילת אסתר זה בעצם דמיון למה שהולך להיות בשעת הגאולה. וכך כותב החסיד הקדמון רבנו יוסף היעבץ עליו השלום, גם כותב בביאורו לשיר שאנחנו אומרים בתענית אסתר ובשיר של יום שאומרים בפורים למנצח על איילת השחר מזמור לדוד, אומר שם החסיד היעבץ, דע שכל המזמור הזה, כל הסיפור של המגילה, הכל זה אך ורק רמז וסימן למה שהולך להיות עם עם ישראל עתיד לבוא. וזה מה שכתוב בירושלמי. הירושלמי מספר במסכת ברכות פרק א' הלכה א', גם בירושלמי בדף ד', גם בירושלמי במסכת יומה בפרק ג' הלכה ב', בדף י' ד', בדפוסים החדשים בדף י' ח'. המדרש שם הירושלמי מספר על שני חכמים היו, רבי חייא הרבה, רבי חייא הגדול, ורבי שמעון בן חלפתא, שניהם היו שניים מגדולי הגדולים בזמן רבותינו, והיו הולכים בדרך באיזה שעה? זמן של איילת השחר, קודם עמוד השחר, זה היה הזמן שהיו הולכים. איפה? בבקעת ארבל על יד טבריה. היו הולכים בדרך, והנה בדרכם הולכים הולכים הולכים, פתאום רואה החכם, אומר לחבר שלו, אמר, אתה רואה? אמר, מה? אמר, אתה רואה את איילת השחר? אמר, כך הגיעו לתן של ישראל. השחר, לפני שהוא מפציע, יש לו סוג של כוכב מסוים שהוא נוטה לשני צדדים כמו קרניים של איל, כמו קרניים של איילה.
אומר, ככה גאולתן של ישראל. בהתחלה יש לך הילד השחר, אחר כך עמוד השחר. לאט לאט מתקדמים יותר, לאן מגיעים? לבני כל המזרח. אחר כך אמץ החמה. אחר כך הבוקר העיר עד חצות היום, שאז השמש בגבורתה. ככה גאולה של עם ישראל. כשהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל, לא אומר ביום אחד, ביום אחד חיית המתים, ביום אחד בן יוסף, ביום אחד בן דוד, ביום אחד בית מקדש, ביום אחד גוג ומגוג, לא, לכל אחד יש תאריך מסוים. אם הכל יהיה במסה אחת, איפה, לא נוכל להישאר רגע אחד. תארו לכם, משל למה הדבר דומה, תינוק שהיה יוצא ממאימו. תארו לכם, תינוק שהיה יוצא ממאימו, אחרי 9 חודשים, מיד. היה אומר, שלום, מה שלומכם, איך אתם מרגישים? אם יהיה כזה תינוק, וואי, כולנו נפחד, לא נדע מה יתעבר בו, איזה מלאך יתעבר בו. לא שדיבר, לא שדיבר. כן, לא, נדיר. כן, אז זה יחידים, אבל אם יש לך כזה דבר, כזה תינוק שיעמוד על ידך, פתאום ידבר, פתאום ירוץ לבית הכנסת, פתאום... לא, לאט לאט, עד שמגיע לגיל 13 שאז הוא מתחייב במצוות. למה? אחרי 13 שנה אתה מתרגל, בסוף אתה יכול לקבל את זה ביום אחד. אבל אם אתה ברגע אחד היית מקבל את זה וזה לא יהיה לך לאט לאט, אתה תפרוק את זה, אתה לא יכול להחזיק מעמד. ככה עם ישראל כשהקדוש ברוך הוא בא לגאול אותנו, הוא גואל אותנו לאט לאט. בהתחלה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? זורע מכה בוושתי. וושתי נהרגת בפרק א'. אחר כך מחפשים... כל מיני נשים להביא אותם לחצר המלוכה, ואף אחת לא נושאת הן בעיני המלך. מכל המדינות בעולם, מאיפה לא הביאו? כולם רוצות להיות המלכה של אחשוורוש, אבל הוא לא מצא הן, אף אחד לא מצא הן בעיניו. עד שבא אסתר, ואומרת הגמרא במסכת מגילה, דף י"ג עמוד א', אסתר ירקרוקת הייתה. למה קראו לה הדסה? מלשון ההדס, כמו הדס הוא ירוק. כך היה הפרצוף שלה. ובכל זאת, מצא חן בעיניו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה שידם יישא חן, זה לא יעזור מה תעשה. לא יעזור כל הטריקים, כל מה שאתה תלמד, כל מיני שיטות. חן וכבוד ייתן השם להולכים בתמים. הקדוש ברוך הוא נותן חן לבן אדם. יכול להיות שתהיה מוצלח, גאון, אבל אין לך את החן, מה אתה יכול לעשות? כן, הגמרא אומרת, מי זוכה לחן, יראה השם. תראו בגמרא, במסכת סוכה, דף מ"ט עמוד ב'. מי שיש לו יראת שמיים, הקדוש ברוך הוא מושך עליו חן. מי שלומד תורה בלילה, זוכה שהקדוש ברוך הוא מושך עליו חן. כך למדנו בגמרא במסכת חגיגה בדף י"ב עמוד ב', כך למדנו בגמרא במסכת עבודה זרה בדף ג' עמוד ב', ועוד. זאת אומרת, הסיפור של המגילה, כל התהליך של הסיפור הזה, בעצם זה מלמד אותנו דבר אחד. כמה דברים? אחד הדברים כרגע שאנחנו מדברים עליהם זה שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול בן אדם, הוא לא גואל אותו באותו שנייה, אלא זה תהליך של גאולה. וכמה פעמים שאנחנו עומדים בתפילה לקדוש ברוך הוא ואומרים ריבונו של עולם, אנא, אנא ממך תושיע, אנא תרחם, ואתה לא רואה את הישועה, אתה לא רואה את הרחמים. אנחנו צריכים להאמין באמונת חי העולמים שהקדוש ברוך הוא בעצם גואל אותנו, אנחנו באמצע הגאולה. מה ראיה לזה? כתוב בירושלמי דבר נפלא, לפי הגרסה שלנו. הירושלמי אומר שחלק מהתהליך של הגאולה שהיה פה, זה מה שכתוב בפסוק, ומרדכי שב אל שער המלך. מה זה שער? שב? אומרת הגמרא במסכת מגילה מלמד, ששב מרדכי אל שקו ותעניתו. ריבונו של עולם, אדם ששב לשקו ותעניתו, זה חלק מהתהליך של הגאולה? כבר הרכיבו אותו על הסוס, וקראו לפניו, ככה יעשה לאישה שם, אומר חפץ ביקרו, ותפתחו כאן את התרגום, הרי זה מדהים, מה שהתרגום מספר, איך שהיא צוותה על כל הספרים לסגור את הכל, ולקחה אחר כך איזה מלבושים הלבישו למרדכי, איזה יופי, איזה דברים, ותסתכלו בתרגום בפרק ו' והלאה, איך שהיו יוצאים שם כל התלמידים, של מרדכי, היו יוצאים לפניו, כמה תלמידים היו לו? 22 אלף תלמידים היה מלמד אותם הלכות קמיצה. ככה גמרא במסכת מגילה בדף ט"ז עמוד א'. והמדרש כותב במדרש רבה, שבאותה שעה שבא המן להרוג את, לקחת את מרדכי ולהרכיב אותו על הסוס, ראה אותו מרדכי מן החלון, אמר להם, אנא מכם, תלמידים יקרים, תברחו מפה, שלא יבוא להרוג אתכם כאשר הוא רוצה לעשות לי. אמרו לו, רבנו,
באשר אתה, גם אנחנו שם נהיה. איפה שאתה, אתה הולך למות, אנחנו הולכים למות איתך לקידוש השם. ככה. מיד עמד, ולא, לא רצה לעזוב, לא רצו לעזוב אותו. אתם יודעים, בשואה, לא תקום פעמיים צרה, היו גאונים, היו חכמים, שיכלו להינצל. התלמידים שלהם השקיעו הרבה כסף בשביל להוציא אותם, הרבה מהם לא רצו לעזוב את הקהילה שלהם. ידעו שאם הם נשארים, יכול להיות שהקורת יעלה עליהם ולא עזבו. ישנם כאלה שלא עזבו את ההורים שלהם. ישנם כאלה לא עזבו את הילדים שלהם. למה? בגלל שהם ידעו שאם הם יעזבו אותם, הם לא יחזיקו מעמד. עם ישראל! עם ישראל חי. מה זה עם ישראל? הקדושה. הקדושה שלנו, העוצמה היהודית שיש בתוכנו, האלוקיות. מי שיכול להתחרות, אף אחד לא יכול להתחרות עם עם ישראל. השתבח שמו. לכן, כשאנחנו רואים את הסיפור הזה, מה אנחנו רואים? שכשבא מרדכי, בא לקח אותו אחר כך, הרכיב אותו על הסוס וזה קרה לפניו, ככה יעשה אל האיש אשר המלך חפץ ביקרו. הוא לא רצה לה, הוא לא עשה שום דבר אחר כך. מה עשה? חזר לבית לבית, חזר לסק, חזר לתענית. אל תחשבו שאם אני מרדכי כבר עליתי על הסוס, ובא הבת של המן וזרקה עליו את המים של השופכים, אז כבר הכל בסדר. לא, עדיין צריך להתפלל. לפי זה אפשר לתרץ קושיה יפה. מה כתוב בפסוק במגילה? כתוב במגילה בפרק ה', כתוב שכשבא אסתר ואמרה לאמן, אמרה לחשברוש, אמרה לו בוא, הגיע, אני רוצה, מה את רוצה? רוצה שתבוא אליי לסעודה. טוב, בא לסעודה. יבוא המלך והמן היום לשתות. ריבונו של העולם, מה יבוא המלך והמן לשתות עכשיו? אני לא מבינה את זה. למה את לא מבקשת? תפסי אותו. יאללה, כפות, להרוג אותו, זה צער וצורר, למה את מחכה למחר? למה? כמו שמרדכי שב אל סקו ותעניתו, רצה שכל עם ישראל עוד ישוב בתשובה שלמה. כי החטא היה גדול, כנגד החטא, ככה צריכה להיות גודל התשובה. ישנם אנשים הלילה עשו גלגולים, חביבי. למה הלכו לעשות גלגולים? עדיף להם לסבול פה בעולם הזה, כן, מאשר לסבול בעולם הבא. אז כמו שמרדכי עמד בתפילה ושב אל סקו ותעניתו, כך גם פה. אסתר לא מבקשת על היום. אני אומרת, בוא מחר. למה? חכה, אני צריכים שהתפילה עוד להרבות בתפילה. זה אפשר להגיד אהב על פי הפשוט. עכשיו נראה כמה פירושים עוד שנראה מה שרואים פה במגילת דבר מדהים. יש לנו במגילת אסתר. נכון. זה גם אחד הטעמים. יפה אמרת. אז זה, תראה מה כתוב פה. נקרא פה איזה שניים, שלושה פסוקים ונסביר אותם. נראה דברים נפלאים, מה שאומרים רבותינו על הפסוקים האלה. ויהי. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך, הפנימית נוכח בית המלך והמלך. יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית והיא כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחסריר נעשה חן בעיניו ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר מידו ותקרא אסתר ותיגע בראש השרבית. מה פירוש הפסוק הזה? מה זה? ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית. מה פירוש הדבר הזה? על הפסוק הזה יש לנו כמה מקומות הזו הקדוש דרש כמה דרשות. הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף זין עמוד א', אסתר ברוח הקודש נאמרה. בא לך שמגילת אסתר היה ויכוח האם להכניס את זה לתוך כבדלת כתבי הקודש או לא. בסוף ביקשו החכמים, אסתר ביקשה, קיבלו את הבקשה שלה, והיא נכתבה כל המגילה הזו על ידי רוח הקודש. גם אסתר עצמה, כשעמדה על יד בית המלך, אומרת הגמרא, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, מה הפירוש ותלבש אסתר מלכות? אומרת הגמרא במגילה דף י' ד' עמוד א', י' ד' עמוד ב', ט' עמוד א'. מה זכתה רוח הקודש לבשה באותה השעה? כך כותב גם כן הזוהר הקדוש, גם בפרשת שלח לך דף קוף סמך ט', גם בפרשת חוקה דף קוף פגימל עמוד ב', ותלבש אסתר מלכות, איזה מלכות?
ספירת המלכות בה, רוח הקודש שרתה עליה. אז מה זה ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך? אומר הזוהר הקדוש בפרשת בהר דף קופטט. עמוד שהיא עמדה בבחייה, בדמעות שליש, בכתה לקדוש ברוך הוא באותה שעה. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח דש. כי כל פעם שאתה עומד בתפילה להתפלל, כנגד מה אתה מכוון את עצמך? כנגד ירושלים, ובירושלים כנגד בית המקדש, ובית המקדש כנגד קודש הקודשים, כנגד האחד שאתה מכוון לעמוד בקודש הקודשים. שכל פעם שאתה עומד, דע לפני מי אתה עומד, לפני מלך ומלכי מלכים הקדוש ברוך הוא. כלומר, המחשבה של האדם צריכה להיות איפה שהוא עומד לפני המלך, ולדמיין שהוא עומד על יד בית המקדש. איפה אתה עומד? בבית המקדש, בקודש הקודשים. אומר הזוהר הקדוש פרשת בהר דף קופטט, זה לומדים פה מהפסוק הזה. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. מי זה המלך? סתם המלך שכתוב במגילה, זה מלכו של עולם. כשהיא עמדה בתפילה לקדוש ברוך הוא, מה היא עמדה? והיא כיוונה את עצמה שהיא עומדת מול קודש הקודשים. ולא סתם עמדה שם, עמדה בתפילה בדמעות של איש. ורמז לזה אמרנו, הנה, ותעמוד בחצר בית המלך, תהפוך את האותיות של ותעמוד, מה יוצא לך? דמעות. אין עמידה אל הצלוטה, אל התפילה, כשהיא עמדה להתפלל, והשתפך אל השם. היא השתפכה לקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא במסכת ברכות דף למד בית עמוד בית, גם הגמרא במסכת בבא מציעא דף נון תת, וככה למדנו גם בזוהר הקדוש פרשת שמות בדף י' בית, שאין שער בעולם שלא נפתח עם דמעה של יהודי. כאשר אדם בוכה לקדוש ברוך הוא, אבל מכל הלב, נפתחים שערי שמיים. הקדוש ברוך הוא פותח את השערים שלך. למה? כי יש שער שהוא לא נפתח רק עם הדמעות. כלומר, השערים של הדמעות פותחים את השערים של התפילה. ואין שער בעולם שאי אפשר לפתוח אותו. למה? כי עם דמעות, הקדוש ברוך הוא פותח הכל. וזה רמוז פה. ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, אין עמידה אל התפילה. נוכח בית המלך, אומר הזוהר הקדוש, היא עמדה מול קודש הקודשים. אומר השער בת רבים, אבל למה היא הזמינה את אסתר? למה אסתר מזמינה את המן? בשביל מה? ומה היא עומדת שם? על מה היא מתפללת? ותעמוד בחצר בית... את כבר יום השלישי שלך, את בצומות, בתעניות, בסיגופים. מה עכשיו את עומדת להתפלל? עד עכשיו לא התפללת? למה, מאיפה באת? באת עכשיו מהבית שלך, ששם היית עם שק ואפר ובכית לקדוש ברוך הוא. מה כבר את מתפללת יותר ממה שאת התפללת עד עכשיו? אומר הרב שער בת רבים בשם ספר צוף דבש, בשם הקדמונים. אומר דבר פלא, מתוק מדבש ונופת צופים. צוף דבש, מתוק מדבש. אומר הרב סור צוף דבש, כשהיא עמדה בתפילה, היא הסתכלה ברוח הקודש, ריבונו של עולם, האם מהשברוש, האם מאמן, הולך להיות פה עכשיו זרע הקודש? אולי הוא גוי, גוי רשע, אמן, אמן רשע. אבל מה, היא ראתה ברוח הקודש את מה שהגמרא אומרת בגיטין דף נון זין עמוד ב', מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק. יש גורסים למדו תורה בבני ברק, אני חושב שצריך לגרוס לימדו תורה בבני ברק. למה? כי מנו רב שמואל בר שילת. אז אם מנו רב שמואל בר שילת, והגמרא אומרת בפרק כמה בבבא בתרא, הגמרא אומרת שמה שהוא היה הרי מלמד תינוקות של בית רבן, שעליו סיפור יפה שם הגמרא מספרת עליו. אפשר גמרא בבא בתרא? אפשר? מישהו יכול להביא גמרא מסכת בבא בתרא? הגמרא שם מספרת סיפור יפה. אומרת הגמרא שרב שמואל בר שילת היה מלמד תינוקות של בית רבן. והנה יום אחד ראה אותו שם אחד החכמים, ראה אותו משקה, משקה שדות, משקה כרמים, משקה... אמרו, תגיד כבוד הרב, מה, יש לך זמן להשקות את הכרמים? יש לך זמן ללכת להשקות את השדות? היום יש לאנשים זמן ללכת לעשות בובות שלג. הולכים לקבר שמואל הנביא, עשרות מכוניות. הללו הולכים לגלגולים, הללו הולכים לצילומים. אמר לו שמה, אומרת הגמרא, אמר לו רב שמואל בר שילת, 13 שנה אני נמצא עם התינוקות של בית רבן, לא הלכתי להשקות את שדותיי. 13 שנה לא הלכתי להשקות את שדותיי. וגם עכשיו שיצאתי להשקות את שדותיי, דע לך, הראש שלי, על מה חושב? על התינוקות של בית רבן.
אז אם רב שמואל בר שילת כזה מלמד חשוב, שלא מנתק לך את הטלפון בלילה, אתה יכול לשאול אותו מה קורה עם הילד. כזה מלמד כמו רב שמואל בר שילת, אז הוא לימד תורה. אז איך צריך לומר מבני בניו של אמן, לימדו תורה. אם תגיד למדו, רק למדו לעצמם. אבל אם זה רב שמואל בר שילת, על כוכח, שלימדו תורה בבני ברק. ישנם גרסאות, לא אומנו רב שמואל בר שילת, אלא אומנו רבי עקיבא. יש כאלה גרסאות בראשונים. אבל בדפוסים שלנו בתלמוד, הגרסה היא, מבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק, מי זה למדו? זה רב שמואל בר שילת. בכל אופן, בין אם נגיד רבי עקיבא, בין אם נגיד רב שמואל בר שילת, תראה איזה מעורי האומה יצאו מהמן. היא אומרת, אם עכשיו אני הורגת את המן, נכון, הוא צורר ליהודים, אבל הזוהר הקדוש אומר, שלמה הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים משאיר אדם רשע? כמה מקומות הזוהר מתייחס לזה? למה? למה? שכיוון של פעמים שאו הוא יחזור בתשובה, או הבן שלו, או הנכד שלו, מישהו אמור לצאת ממנו משהו טוב. כי הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש בזוהר חדש רות, הקדוש ברוך הוא לקח נשמות גבוהות ועלים אותם בתוך הגויים. כאלה נשמות, כמו רות המואביה שהולך לצאת מנה המשיח, כמו נעמה המואבית, כמו נעמה העמונית שיצא מנה שלמה המלך. כל זה רעה מלוכה, בעצם יוצא מכאלה דברים. למה? אומר הזוהר הקדוש בזוהר חדש, להעלים את אותם הנשמות הקדושות והגבוהות מן העולם. כי השטן יכול לבוא ולהתגרות ולקחת אותם לעצמו, אבל כשהוא רואה אותם בתוך הקלי, אז הוא משאיר אותם ולא נוגע בהם. יש בזה מאמר שלם של רבנו הארי, תורת המנחס הקילי, עוד. בכל אופן, מה שרואים פה, שאומר השער בת רבים, שהיא באה ועמדה והסתכלה ברוח הקודש, אמרה ריבונו, הרי מה כתוב? התלבש אסתר מלכות, מלמד שלבש אותה רוח הקודש, ואז מה אומר הפסוק? ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית. מה היא עמדה? הסתכלה ברוח הקודש, האם כבר אותם, תודה, האם כבר הצאצאים, תודה, האם כבר הצאצאים הטובים, האם הגזע הטוב שעתיד לצאת מהמן כבר יצא לעולם או עוד לא יצא לעולם? אם הוא לא יצא לעולם, מה אפשר לעשות? אז לא נוכל להרוג אותו. אבל אם כבר יצא לעולם, כבר נוכל לבוא ולהרוג אותו. זה הפירוש ותעמוד. עמדה שם בתפילה ובחתן הקדוש ברוך הוא לבדוק באמת האם כבר יצא הגזע הזה או לא יצא הגזע הזה. זה הגמרא שמה, מסכת במברת הדפחת עמוד ב' כמו שהזכרנו, הגמרא שמה מדברת על הפסוק, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. הגמרא אומרת, מי זה מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד? אלו תינוקות של בית רבן. למה? אומר הגאון רבי יוסף חיים, תעל לך, אדם שמלמד תינוקות של בית רבן, מלמד בתלמוד תורה, אין ערך אליו. הרב בן ציון אבא שאול אמר כמה פעמים, הוא אומר, אני כל הזמן שואף להיות מלמד תינוקות של בית רבן, אבל מה אני אעשה? תלמידים לא נותנים לי, לוקחים אותי לישיבה. אומר, אם הייתי יכול, הייתי הולך ללמד אותם בתלמוד תורה. גדולי העולם היו מלמדים תינוקות של בית רבן. כמה אנחנו לומדים שולחן ערוך? מה לומדים? פרי מגדים. אתה יודע, פרי מגדים, גאון הגאונים. אתה יודע כמה ספרים התחברו רק בדורות האחרונים, רק לפרש את הכוונה של דבריו של הפרי מגדים? כבר עשרות ספרים. גם על הורדיה, גם על הורחיים. גאון הגאונים. תסתכל בהקדמה של הפמק, מה הוא כותב שמה? מלמד תינוקות. היה מלמד תשבר. הבעל שם טוב מה היה? מלמד תינוקות של בית רבן. הרבה גאוני העולם. ישבו ולמדו איפה? בתלמוד תורה. פה היה בירושלים. פה, תלמוד תורה, איפה? הדר ציון, בני ציון. שם למד, שם מרן, הרב עובדיה, הרב בן ציון, אבא שאול. כל הגדולים פה למדו. היה כמה תלמודי תורה? זה היה תלמוד תורה אחד. היה תלמוד תורה, תורת אהרון. איפה רחוב הרב חיים עוזר? מי היה מלמד שם בתלמוד תורה? אתם יודעים? הגאון המקובל, ראש עדת המכוונים, הרב אפרים הכהן. אבא של חכם שלום. היה מלמד תינוקות של בית רבן. אני מכיר הרבה אנשים שסיפרו לי שלמדו אצלו בתלמוד תורה. הוא היה מלמד אותם חומש, מלמד אותם משנה. תגיד, שמע, כזה גאון, כזה אדם גדול, מה הלך ללמד תינוקות של בית רבן? במקום גדולתו, שם אתה מוצא נתנותו. הפוך, הצדיקים מחפשים ללמד כמה שיותר תינוקות של בית רבן. למה? כיוון שמחפשים טהרה. אתם יודעים, הרב קוק, שיהיה בריא בטבריה, צדיק, קודש קודשים. יש לו כל מיני אנשים, פעם הוא, פעם זה, לוקח אותו פעם. הוא אוהב מי יהיה איתו כל הזמן בחדר? ילדים. שאלו אותו פעם, למה? למה ילדים? למה שלא? ילדים, אתה יודע, לא תמיד הם ממושמעים, אולי עושים כל מיני צחוקים, מי שרוצה לדפוק, יכניסו אותו, יביאו להם כמה שקלים. אז שאלו אותו, כבוד הרב, למה אתה התינוקות? אמר, אני רוצה אותם כי לא פגמו. הם טהורים, אני רוצה להיות בסביבה של אנשים שיש להם טהרה. אז הגמרא שמה מספרת, מי זה כגון רב שמואל בר שילת? מי מצא אותו שמה? רב שמואל, רב,
דרב אשכחל לרב שמואל ברשילה דאה וקאי בגינטה. ראה אותו בגינה. אמר לה, שבקל, מנותח. מה, אתה רגיל ללמד אותם באמונה, וללמד, אומר רש"י, ולשב על גבם תמיד. אז איך עכשיו יצאת? אמר לו, התלסה שנין דלה חז ילי, ואשתנה מדעתי עליו. איזה מדהים. מה זה אומר רש"י? מה זה דעתי עליהם? על התינוקות. זאת אומרת, גם כשהוא נמצא ומשקה את העציצים, כמו שאומרים, אחרי 13 שנה שהוא לא יצא להשקות את העציצים, משקה את העציצים והלב שלו, הדעת שלו איפה? נמצאת עליהם. תראה איזה גדולה של החכמים. אז זה אמר, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית. למה עמדה שמה? למה? כי היא הסתכלה ברוח הקודש לראות האם הולך לצאת עוד מהמלכה. כיוון שראתה שכבר יצאה כל הגזע הקדוש ממנו, אז נכנסה שמה, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית, ואז מה? ויהי ראות המלך את אסתר המלכה, עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו. למה ויהי ראות המלך? אין ויהי אלא לשון צער. כך דורשת הגמרא במסכת מגילה, בדף י' עמוד ב'. אז מה זה ויהי ראות המלך את אסתר המלכה? יפה מאוד מה שאתה אומר, זה גם פירוש יפה. אבל עוד, למה ויהי, למה לשון צער ויהי ראות המלך את אסתר המלכה? מה הסיבה? אלא כיוון, אומר הזוהר הקדוש, ברגע שהחשברוש ראה את אסתר, הרי באותה שעה מה הוא רצה לעשות? להרוג אותה. מדרש כותב, בא שר הטבחים ורצה לשסף את ראשה. הרי זה הטענה הרי שהיא טענה בפרק הקודם, בפרק ד', מה היא אומרת למרדכי? ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה, יפה, 30 יום. אז אם אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום, כי אני נמשלה ללבנה, אסתר אסתהר כמו הלבנה, והיא חוזרת על עצמה, פעם ב-30 יום היא מתחדשת, אז היא אומרת, איך אני אגש עכשיו למלך? באמת רצה לבוא ולהרוג אותה. והיא, הגמרא אומרת, באותה שעה כשראתה, ראה אותה חשברוש, הסתכל עליה בעין הרע שלו, מיד נחלשה כל גופה והתעלפה. באו שלוש מלאכים, שלוש מלאכי השרת, באו מלמעלה, שלוש מלאכי השרת באו מלמעלה, אחד הרים לה את הצוואר, אחד סידר לה את הגב, אחד סידר לה את היד, העריך לה את היד, בשביל שתגע, ותיגע בראש השרביט. כמה ניסים, תראו בגמרא שם במסכת מגילה דף ט"ו, כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לה באותה שעה רק בפסוק הזה. כן, וזה מיד ההמשך. אז מה זה ויהי ראות את המלך? אז זה הפשטות, למה ויהי? כי הצער, אני נכנסת למקום שתשמע, אני הולכת עכשיו להתאבד, אני הולכת להיות שהידית. אני לא, זה פחד פחדים, מסרה את הנפש, גם גוף וגם נפש. אומר הזוהר הקדוש באותה שעה, מיד מה עשה הקדוש ברוך הוא? מיד המשיך עליה את המלבוש של גן עדן העליון. כך כותב הזוהר בפרשת שלח לך דף קוף סמכתת עמוד ב' וגם בפרשת חוקה דף קוף פג' עמוד ב'. והיא חיראות המלך את אסתר המלכה עומדת הוא התעלף. מה קרה לו? אומר הזוהר הקדוש, פרחה נשמתו. למה? כי כשאדם, אם עכשיו נראה עכשיו מלאך פה, אם רק נשמע אותו מה יהיה לנו, אם נראה אותו פה, אסתר, הרי אחרי 120 עלתה לגן עדן העליון, וזכתה להיות מלבוש רוחני, למלבוש. פה בעולם הזה היא כבר לבשה את המלבוש, מה זה בתלבש אסתר מלכות, שזכתה את המלבוש שהיא תזכה ללבוש בגן עדן העליון, אחרי 120 כבר זכתה אליו כאן בעולם הזה. כשראתה את זה, כשראה את זה אחשוורוש, מיד ברעה נשמתו. הוא לא יכל לעמוד במסה הרוחנית שהוא ראה, מיד נתעלף, מיד פרחה נשמתו, ולכן, מה קרה? לכן נשאה חן בעיניו, מיד, וזה על פי הפשט, זה דבר מדהים, איך נשאה חן בעיניו? את מבוגרת, את בצום של 3 ימים, 3 לילות, בדיוק, מבוגרת, בכל זאת שהקדוש ברוך הוא רוצה, אין דבר העומד בפניו. נשאה חן בעיניו, ויושב את המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. גם יש פה שאלה, למה נגעה רק בראש השרבית? תיגעי בכל השרבית. ויאמר המלך, מלך אסתר המלכה ובבקשתך עד חצי המלכות ויינתן לך. אז באמת, רבותינו אומרים, מה היה פה בכל הסיפור הזה של האסתר? אסתר, ברגע שהיא עומדת בחצר בית המלך, מיד מה כתוב? נסתלקה ממנה שכינה. נכון? למה נכנסתה לבית הצלמים? אומרת הגמרא,
פשטות של הגמרא, למה נסתלקה ממנה רוח הקודש? למה הסתלק ממנה השכינה? משמע, עד עכשיו היה השכינה איתה, ועכשיו הסתלקה ממנה, למה? אומרת הגמרא, כיוון שאמרה הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, מיד הסתלקה ממנה השכינה, מיד פתחה ואמרה, או שיהיה אני מפי אריה, חזרה לה השכינה. מה פירוש הגמרא הזו? היא קראה לה אחשוורוש כלב, הסתלקה ממנה השכינה, קרא לו אריה, חזרה לה השכינה. מה הבעיה? בגלל שהיא קראה לו כלב, בגלל זה נסתלקה מן השכינה? בטח הוא כלב, כלב אל כלב. בטח, תקלל אותו כל היום. מה זה החשמרוס הזאת, נסתלקה מן השכינה בגלל שהיא קראה לו כלב? מה תאמר? כי היא ביזתה את המלכות, והחשמרוס היה מלך, ודאי שלא. למה? כי החשמרוס הזה היה רשע. ומה כתוב בפסוק? כתוב במשלה. זכר צדיק לברכה ושם רשעים ירקב. אומרת הגמרא במסכת יומא בדף למד ח', כשאתה מזכיר רשע תרקים אותו, זה רשע, זה גנבות, כלל אותו. למה? רשע. כולנו זוכרים שמרן חכם עובדיה כשהיה פה ביזדים ודרש לפני פורים, מה אמר? כשאומרים ארור אמן, גם להגיד ארור פלוני אלמוני. לא פחד, כל המדינה רשע. אפילו אחרי פטירתו של הרב עובדיה גם ישמעו את זה. למה? לא חט ולא זע ולא לא חט ממנו. למה? כמו מרדכי יהודי היה מרן. פרץ דרך, גאון הגאונים. שבוע הייתי אצלו בציון, אני הולך הרבה, הרבה הולך שמה. קרוב על יד הבית גם, הולך, צריך שואה, הולך שמה. לא היה כמעט פעם שאני באתי שמה ולא ראיתי אנשים. זה לא יאומן כי יסופר. אני אומר לכם את האמת, זה מדהים. זה פלא פלאות, וכל פעם אתה מוצא מניין להגיד קדיש, זה משהו מבהיל על הרעיון, כאילו היום ההילולה שלו, אף אחד לא מסוגל להתנתק ממנו. לא היה כזה דבר בדורות האחרונים. נכון, זה נגיש, אנשים פה מהשכונה זה נגיש אליהם, אבל כשאתה שומע, אתה שומע, הוא במדימונה, הוא במטבריה, הוא במעלת, הוא במפה, הוא במשם, זה במטבעון, הוא במעקריות, וזה כל יום. תלמודי תורה, בתי ספר, סמינרים, איפה באים? ולא רק זה, כולם, ספרדים, אשכנזים, כולם באים. כמה פעמים עמדתי שמה, וראיתי איך שאנשים עומדים ומבקשים מחילה. כולל השבוע הזה, היו שני אשכנזים בזמן שאני באתי. תראה, עבר יום, עבר שנה, עבר שנתיים, עבר שלוש, עבר ארבע, תראה כבר כמה שנים עבר, מתשעד, תשפע היום, תפשין פי א', ואנשים בוכים ומבקים, זה משהו מבהיל על הרעיון. הייתה שם איזו אישה מבוגרת על ידי, עומדת, מבקשת, מה, אתה יודע מה זה? שברה לי את כל הלב. אמרתי, תראה איפה אני, תראה איך היא מתפללת, תראה איך היא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, איך היא מדברת עם בורא עולם, איך היא מדברת עם נפשו של הצדיק. תראה את המצב, עם ישראל כך, תעמוד עליהם בתפילה, בתחנונים, בתחנונים מדבר רעש. שרעם שככה לא. אז זה... אז למה אנחנו, אז זה אומר, זכר צדיק לברכה, ושם רשעים מרכב, כשאתה אומר את השם של הרשע, מה אתה עושה? אתה מרכיב אותו, זה מצווה. כמו שיש מצווה להזכיר צדיק, אתה מברך אותו, זכר צדיק לברכה, היום על מי כותבים? על מי שנפטר, אבל בפסוק זה לא הפירוש. הפירוש של הפסוק, זכר צדיק לברכה, גם כשהוא חי. בזמן שהצדיק, הוא, אתה מזכיר את זה צדיק, השם שמור אותו, השם מברך אותו. לא רק כשהוא נפטר, תגיד עליו עליו השלום, כמה צדיק היה. כשהוא חי, תברך אותו, תפלל עליו, תבקש עליו רחמים. אתם יודעים, אחינו אשכנזים, כל שני וחמישי, אומרים, בקשה, מה שאנחנו אומרים, כל שבת של שבת מברכים, הם אומרים כל שני וחמישי. יהיה רצון לפניך על השמיים, לכונן ברכה. כל פעם, ארבע נוסחאות של התפילה שאנחנו אומרים שבת מברכים. מה אחת התפילות שמבקשים שמה? על החכמים. בטח, למה אתה רואה שהגמרא אומרת בשלהי סוטה, דף ממתת, שאין לך הקדיש הכי טוב בעולם שאדם רוצה להגיד על אביו או אמו, איזה קדיש על ישראל? על ישראל של מתי? שאתה אומר, או על קידושה דה סדרה, זה תתקבל, או קדיש על ישראל שאתה אומר אחרי קדיש של שיעור, ולא סתם שיעור, בפרט שיעור של אגדת. זה הלשון של הגמרא. יש מלא דקדק בה, יש מלא פלפל בה, וזה מה שכתוב בגמרא. מה אתה אומר שמה? על ישראל ועל רבנן, תלמידי הון, כל תלמידי הון, נעסקים בורת הקדיש, תדי ואתרה דן, דיבכו לתר ואתה, יאללה, כמה אתה מבקש על החכמים? למה? הם מעורי האומה. אם בלעדי, מה אנחנו שווים?
השלום היא המעשה שלום. עליו השלום זה לא רק כשהוא נפטר, עליו השלום אפשר להגיד גם על אדם שהוא חי. מה יש בזה? זה כבר אפשר להגיד גם על החיים. מה יש בזה להגיד? עליו השלום. שעליו יהיה תמיד שלום. מה זה שלום? שמו של הקדוש ברוך הוא. שמו של משיח שנקרא שמו שלום. צדיקים נקראו בשמם של השלום. נכון, גם זיכרונו לברכה אפשר להגיד על אדם חי. רק צריך להסביר לו שכשאומרים לו את זה ולא מתכוונים שלא יהיו מעט דברים, אתה מתכוון לברך אותו והוא יחשוב שאתה... כן. זכר צדיק לברכה. טוב, אז זה מה אמרנו? אז מה אמרנו להגיד עכשיו? אתה עמוד בחצה בית המלך הפיל מדוכן בית המלך, והמלך חשב כסמך אותה. שאלנו, למה כשהיא קורא לו כלב, למה היא, למה נסתלקה מן השכינה? אבבא, שם רשעים מרכב, עשתה מצווה. מה תגיד, ביזתה את המלכות? אין, מה בעיה? איזה הוא רשע. אתם יודעים, פה בירושלים, כשבא הקיסר הגרמני, מה שמו וזכרו אלף פעם, היה פה בירושלים הגאון רבי צבי הירש, רבי צבי מיכל שפירא, היה גאון עולם. הרבה אנשים הלכו להגיד לו לפרוס בשלמה, הוא לא הלך. אמרו לו, כבוד הרב, ברוך שחלק מחוכמתו אולי, מחוכמתו לבשר ודם, אמר להם, מקובל בידינו שהזרע הגרמני הם זרע עמלק. אומר הגאון רב אביגדור נבצל, רבה של עיר העתיקה, שהם ישמרו בחיו. אומר רב אביגדור נבצל, אומר, דע לך, האדם, חידוש, אדם שרואה מלך של גרמניה, לא יברך שחלק מחוכמתו לבשר ודם. למה? כי הגרמנים מזרע עמלק. היה מעשה בזמן החתם סופר. היה בצעירותו של החתם סופר, היה בדרכו ללכת לישיבה. והנה הם בדרכו ללכת מקום למקום. היה שם שלגים כל הזמן. חצי שנה שם שלגים. 25 מעלות תחת האפס. והנה הולך בדרך, בתוך היער, והנה קם עליו איזה רשע אחד. גוי, רשע. ראה את החתם סופר, היה בחור בגיל 18-19, היה בריון, היה חזק. ההוא בא, הגרמני, הרשע הזה, ההונגרי, מי שזה היה, קם עליו והתחיל לחבט אותו. החתם סופר ראה שזה חזק, הוא נותן לו, ההוא נותן לו, ראה שכבר סכנת חיים, אמר, וינו עם השם אלוקנו עלינו, מעשינו כהנינו עלינו, מעשינו כהנינו, טרח, טרוח, טריח, ידע איפה לתת לו את ה... אתם יודעים, מי ש... למד קראטה, מי שלמד, אני יודע מה, דן חגורה שחורה, חגורה אדומה, למד ג'יוג'יסו, אני יודע מה, למד אומנות לחימה. אתה במכה, שחת, שתיים, אתה יכול לגמור בן אדם. מה, רק אם תדע לתת את זה במקומות הנכונים. שתיים, שלוש מכות, גג, נגמר, הבן אדם הלך. בשניות. עשה את זה החתם סופר, והוא מת. ההוא הגוי מחשמום זמר. הלך, כפות. נעשה עליו השכבה סוף השיעור. קיצור, אתם יודעים שבקדמונים יש נוסח של השכבה לאמן, לאמן. תראו לכם, ישנם מחזורים לפורים, לא, לא של ימינו, קדמונים, שעשו שם נוסח השכבה. אני זוכר בילדותי, פתחתי, ראיתי את זה, אמרתי, נוסח השכבה לאמן, כתוב, אתה יודע, בכל סידור יש לך שם המתחות. אז אני זוכר, בילדותי קראתי את זה, נוסח השכבה לאמן. אמרתי, מה זה נוסח השכבה לאמן? איך זה? אז פתחתי, ראיתי, במקום להגיד המרחם על כל בריאותיו, אז כתוב שם המקלל הוא יקלל, הוא נוסח של השכבה בסידורים. שנים לא ראיתי את זה. לפני כמה ימים הייתי באור הצפון, ראיתי שם בשטיבלך, ראיתי שם שני תלמידים אשכנזים, יש להם שם דף, כתוב על זה נוסח השכבה לאמן, ומשננים את זה. למה רוצים לשנן את זה בעל פה, להגיד את זה בסעודת פורים? אז זה... כי התינוקות של בית רבן, הילדים הם חלק מאוד מאוד נכבד בכל, בכל המגילה. מאוד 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 נכבד. כל המן הרשע, מה שהוא רצה לתפוס וכו', זה היה תמיד את התינוקות של בית רבן. הוא אמר להם, מכם אני אתחיל. גוזר את הגזרה ואני אהרוג את כולם, מכם אני אתחיל. קיצור, אז זה מהלך בפני עצמו. אז מסופר שם על החתם סופר, הגיע לרבו, רב נתן אדלר, פחד, הוא הרג גוי. וכי להרוג גוי מותר, אם הוא לא שונא ישראל, למה תהרוג אותו? זה בריאה של השם. או, הבא להורגך, השכם להורגו, זה משהו אחר, אבל בכל זאת היה לו אומר, אולי היה מספיק שהייתי נותן לו איזה מכה שתיים, בלי להרוג אותו. היה נופל שדוד, למה מת? איך שנכנס לרב נתן אדלר, היה עצוב. רב נתן אדלר היה קודש קודשים, בעל רוח הקודש, הסתכל עליו,
אמר הרבי, מה זה? אשריך, זכית היום מצווה גדולה. כבר הרבה שנים אנשים לא זכו למצווה הזו. כבוד הרב, איזה מצווה? אמר לו, זכית למצווה, תעשה מדאורייתא של חיית עמלק? זכית היום להרוג אדם שהיה גוי שהוא מזרע עמלק. כן? הלו שלוש מצוות נצטוו עם ישראל בשעה שנכנסו לארץ. כך אומרת הגמרא בסנהדרין פרק ב'. תראו שם בדף כ"א, כ"ב. אחד המצוות מהם? להחריט כל אחד מזרע עמלק. אומרים על הגדולים שכשהם מגיעים הפרשה הזאת של פרשת זכור, את אשר עשה לך עמלק, רואים על הפנים שלהם פנים של כעס. תראו הרמב״ם, אני כל שנה לפני קריאת הזכור, תמיד אני מקריא דברי הרמב״ם על העניין הזה של מחיית עמלק, איך האדם, הרמב״ם בהלכות מלכים וגם בספר המצוות, איך צורת המחשבה שלנו צריכה להיות באותה שעה. אז מכך, אומר הרב נמנצל, שיהיה בריא, אומר, אז מה הפירוש פה? למה הסתלקה השכינה ממנה כשרה אמרה לו כלב? אמר, התביעה עליה הייתה לנצח ולהינצל מכלב, זה לא ניכר הנס כל כך. תגיד אם עכשיו הלכת ברחוב, בא כלב מולך וניצחת אותו. ההוא בא אליו אריה וניצח אותו. מי גדול יותר? ההוא שבא לפניו אריה או ההוא שבא לפניו כלב? זה לא שאלה בכלל. ברור שההוא שניצח אותו, ההוא שניצח את האריה. נכון? מי השתבח בזה? דוד המלך, שכשבאו ואמרו לשאול, יש פה אחד שרוצה לבוא ואומר, אבל לא מי אתה? אבל לא גם עיקרי, מפדו, עבדך, אני תפסתי עריות, תפסתי רעבים, תפסתי דובים, תפסתי נמרים, אל תחשוב ותראו אותי ככה, זה דרגס קטן ואני לא שווה גרוש. בעלך אני שווה הרבה, הרבה עשיתי בחיים, יש עליי הרבה עבר טוב. אומר לך רב נבן צהל, כשאמרה אסתר, אצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, הסתלקה ממנה שכינה, למה? כי אם את קורא לך שמראש כלב, אז לא ניכר הנס שאת ניצחת כזה אדם גדול. מיד מה אמרה? הושיעני מפי אריה. כשהיא אמרה הושיעני מפי אריה, את אומרת שהחשברוש הוא נקרא אריה וניצחת אריה? עכשיו היא חזרה להשכינה. כל כך מתוק. הגמרא אומרת אחר כך, מה כתוב? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום, אלא משתה שרסתי לו, שמתם לב, זה שם הוויה פה. ראוי לאדם לשמוע מגילת אסתר, אם הוא טוב, לשמוע מגילת אסתר מאדם שמכוון בשמות הקודש. ישנם הרבה צירופים של שמות הקודש, זה אחד מהם, אמנם שם הוויה לא נכתב בפני עצמו, אבל הוא נסתר במגילה. יבוא המלך והמן היום, כי כל דבר היא רואה, שם השם מולה. ויאמר המלך מהרו, כן? וזה עוד שאלה פה, למה היא מזמינה אותם למשתה של יין? תביא להם בשר, תביא להם סעודה. אז רש"י אומר על דרך הפשט, למה משתה נקרא על שם היין, אבל בטח שהביא שם את הכל. אבל אנחנו יודעים שאיזה יום היה? פסח. אם היא תביא שם בשר, אם תביא שם סלטים, מה היא תצטרך להביא גם? לחם. לכן לא עשתה, אז מה הבעיה? תביא שם מצות. אז אפשר להגיד שזה תירוצים. או שעם ישראל לא הכינו מצות אותו הזמן עדיין. כי הם היו בתענית. לא היה להם זמן להפות מצות. זה לא כמו היום יש לך מאפיות כבר פותחים אותה מחודש חשבן. או אפשר להגיד, לא רצתה להביא מצה שזה דבר מאכל של קודש גוי. באמת יש דיוק פוסקים בגוי מטבי. כשיש מטב לבן אדם והוא נמצא כל זמן והוא חייב לסעוד את האדם, מה אתה עושה בליל הסדר? איך לא שם המצות? לא ניכנס לזה. מה נסיים בדבר עכשיו אחד אחרון בגלל הזמן? ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר, ואמר המלך והמלך שתי אשר עשתה אסתר. אז אמרת אסתר להזמין את המן אל המשתה. מה הבעיה? יש לך קושי, לכי לאחשוורוש, תדברי איתו. אז מה אומרת פחים תמנה לו, שנאמר יהי שולחנה מפניהם לפח. רבי יהושע אומר בתביא הלמדה, אם ראה שונאך, חילהו לחם. רבי מאיר אומר כדי שלא ייטול עצה וימרוד. רבי יהודה אומר כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית. רבי נחמיה אומר כדי שלא יאמרו אחות לנו בית המלך והסיחו דעתה בין הרחמים. רבי יוסי אומר כדי שהם מצוי לה בכל עת. רבי שמעון בן מנסיה אומר אולי ירגיש למקום ויעשה לנו נס. רבי יהושע בן קורחה אומר אסביר לו פנים כדי שיהרג לו, כדי שיהרג הוא והיא. רבן גמליאל אומר מלך הפכפכן היה. רבי אלעזר עמוד היה אומר קינתו במלך קינתו בשרים. רבה אמר דכתיב לפני שבר גאון. אבל רבה אמרו דכתיב בחומם אשית את משתיהם.
גמרא מספר, קיצור, הרבה טעמים, ועל כל טעם יש מה להאריך. זה שיעור בפני עצמו, רק הקטע הזה. אז הגמרא מספרת שרבה ברבוע מצא את אליהו הנביא. גם הוא מצא אותו בכמה מקומות, גם במסכת בן ציאגת דפקוף י' ד'. אמר לו, תגיד, הגמרא מביאה הרבה טעמים. מה הטעם הנכון? מה הטעם הכי אמיתי? מה ראתה אסתר להזמין את המן? אמר לו אליהו הנביא, כל הטעמים שאמרו התנאים ואומרים, הכל נכון. אז הוא אומר, על זה הגאון מביא לנו דבר נפלא מאוד. אומר הגרא, אם אני הייתי באותו הדור של החכמים, והיו אומרים בבית המדרש, מה אתה אסתר להזמין את המן? הייתי מוסיף עוד טעם, מה הטעם? תשמעו טעם מתוק. הגמרא אומרת במסכת פסחים דף קוף יוד א', שכשאדם עובר בין ברחוב, בין בבית, בכל מקום איפה שאתה הולך, מה אתה צריך להיזהר? כל איש צריך להיזהר לא לעבור בין שתי נשים. וכל אישה צריכה להיזהר לא לעבור בין שני גברים. זה נקרא בלשון הגמרא מיצוע. אין ממצעים ואין מתמצעים. אם חס ושלום, אישה נמצאת בימי תומעתה, ואתה עובר, ויש כאן עכשיו, פה איש, וכאן יש אישה באמצע, והיא עוברת. אם היא בתחילת מידתה, היא הורגת את אחד מהם. אחד מהגברים האלה הולך למות. ואם זה בסוף מידתה, בסוף תומעתה, אומרת הגמרא, יהיה מריבה בין שני האנשים האלה. אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ"ט, יש לה כלל. מה הכלל של הגמרא, של הגויים, אומרת הגמרא, יש להם גזרה. כשהם גוזרים גזרה על הציבור, אם אחד מאלה ששייכים לגזרה מת, בטלה הגזרה. איפה ראינו את זה עוד בגמרא? מסכת שבת דף ל"ג בסיפור רבי שמעון בר יוחאי. נכון? אליהו הנביא אמר לו, צא מה מערה, למה? הקיסר מת, התבטלה הגזרה. לפי זה אומר הגאון מבין למתוק מדבש ונופת צופים. אומר הגרא, מה ראתה אסתר להזמין את המן אל המשתה? כי הגמרא אומרת, ותתחלחל המלכה מאוד מלמד שפרסה נידתה. נמצא שבאותה שעה ראתה נידה. אמרה אסתר, אם עכשיו אני בתחילת הנידה, אני אביא אותם אצלי למשתה. זה יהיה מפה. מה אני אעשה? יעבור באמצע. או השמרוש ימות, או המן ימות, ואז תתבטל הגזרה. ואם אני בסוף הנידה, מה יהיה? ייפול מריבה ביניהם, ואז הם ביניהם, שטן ביניהם. אומר, זה הפירוש. לכן ראתה אסתר וזימנה את המן. תראה איזה מתוק מדבש. ובסוף המגילה נסיים בזה. מה כתוב? היא רצוי לרוב אחיו. מה זה רצוי לרוב אחיו? תגיד, אדרבה, זה שבח? או שזה גנאי? אז מה המגילה באה לספר לנו עכשיו? בסוף המגילה, פסוק האחרון של המגילה באה לספר לנו את הגנאי? אז יצא השבוע יצא ספר חדש על המגילה. ספר שכתב אותו הגאון רבי שם טוב גגין, זכר צדיק לברכה, בעל ספר כתר שם טוב, שכולנו, תמיד אנחנו מזכירים אותו בשיעורים, הרבה מזכירים את הספר הזה, כתר שם טוב. הוא היה רב פה בירושלים, אחר כך הוא היה במנצ'סטר, באנגליה, במשך שנים. יצא מהכתב יד שלו השבוע הזה, יצא ספר ממנו בכתב יד על התורה, יש שם כמה דפים על מגילת אסתר, אני עדיין אין לי אותו, מאיפה אני מכיר את הספר הזה? הייתי בחנות ספרים, הלעלתי איזה כמה דקות בספר הזה, וצדו עיניי כמה חידושים, כמה פנינים. זה אחד הפנינים. אומר דבר מתוק, בזה נסיים. אומר, האם זה שבח או גנאי? זה שבח. למה? אומר, דרך העולם, שכל מנהיג, כל אדם ציבורי, יש לו שונאים. כמה? מלא שונאים. אומר, הגמילה אומרת, רצוי לרוב אהב. למה? שאלו, לרוב אהב, לכל אהב. האם זה שבח או גנאי? אומר הרב שם טוב גגין, דע לך, זה שבח ולא גנאי. למה? דע לך, רובה ברובה אהבו אותו. היו מעט. היה רק איזה כמה אחדים שלא אהבו אותו ולא הסתדרו איתו. כי תמיד יש איזה כמה. אבל בדרך כלל אצל בן אדם ראה גדול, אין לו איזה כמה אחדים. יש לו, יש לו בסטוקים. נכון, יש לו מלא אוהבים ומלא שונאים, אבל יש לו גם מלא שונאים. אומרת המגילה שמרדכי היה מקובל על רוב הציבור, אז דע לך שזה היה שבח בשבילו. קדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה בעזרת השם, כמו שהשם עשה לנו ניסים ונפלאות בימים ההם, כך יעשה לנו ניסים ונפלאות בזמן הזה, עד נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.